בטימר. שלום לך דודי, מה העניינים? אהלן קובי, בסדר, מה שלומך? עשר, איך הולך אצלך? כיף לשמוע, בסדר, חוקרים, חוקרים. יפה, חשוב מאוד. כן, אני נהנה מזה. ואגב, חקירות, זה חלק מהפינה שלנו היום. אני רוצה לחזור איתך 8 שנים אחורה, הפינה היא 60 שנה אחורה, אבל 8 שנים אחורה אני אוהב לקרוא לעיתון, אני אוסף מגזינים של העיתון, שזה המגזין הפופ אולי הכי פופולרי בשנות ה-70, אין אחד שלא יתעדכן בכל מה שקורה בתעשיית המוזיקה בשנים ההן, גם פייק ניוז, כן, בתקופה היא זה היה קל. אי אפשר היה לבדוק כלום. יכולת להגיד מה שאתה רוצה. יכולת להגיד, כן, וכן, היו סיפורים, היו סיפורים. בקיצור, אז אספתי לעיתון, והייתי אוהב להסתכל על התמונות, כי אז היו שמים דגש על התמונות הצבעוניות, ויום אחד קניתי לעיתון שעל הפוסטר הראשי, אני רואה זמר בשם ג'קי וולש. עכשיו, ג'קי וולש זה שם של סטאר. נשמע כמו מישהו וולשי. כן. כן, וולשי. כן, לא טום ג'ונס ולא אנגלברט טומפרדינק, אבל מסתבר שזה, ואז התחלתי לחפור, והתברר לי שזה בן אדם ישראלי, שפעל בארץ, לא ידעתי עליו יותר מדי, ואז גם אהבתי לאסוף חתימות של אומנים ותיקים, אבל אומנים ותיקים דווקא מלעיתון, לא כאלה שכולם מכירים, אלא הייתי פונה לאנשים ואומר להם, אתה מסכים לחתום לי? הייתי אוהב את זה, לפני עידן הסלפי כמובן, דניס לויד, דניס לויד, ג'ימי לויד, כן, החבר שלנו. לא, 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 ג'ימי לויד, דניס לויד, הזמר. הוא זמר, הוא גם כן ישראלי, והוא הולך השם שלו דניס לויד, והוא שר באנגלית. ופתאום אתה אומר, אה, הוא ישראלי, איזה קטע. נכון, זהו, זה ממש מגניב. בתקופה היא גם הרבה אומנים אהבו את השיק הבינלאומי, מייק ברנט למשל. הם אהבו לאמץ השמות האלה. נכון. וג'קי וולש במקור הוא יהודי בולגרי בשם יעקב ולג'י, והוא עלה לארץ בסוף שנות ה-40, והתחיל, איפה כל הבולגרים גרו בשנים האלה? ביפו. כן, זו הייתה עיר הבולגרים, והוא התחיל את הדרך של להקות קצב, ואז בעצם התחיל להופיע גם בחול עם שירי פופ. ולמה הגעתי ללעיתון? כי אני פניתי לנכד שלו, הנכד שלו הגיב לי ביוטיוב על איזה שיר שלו שהעליתי, ואז אמרתי, וואלה, יש פה צ'אנס ליצור איתו קשר, אני רוצה אוטוגרף שלו. וואי, המילה הזאת אוטוגרף עדיין קיימת, אני לא יודע. תן לי חתימה, תן לי. בדיוק. ופתאום הנכד אמר לי שהוא מגיע ממיאמי, ואמרתי לו, אתה יכול לארגן לי פגישה איתו? ולא רק שארגן לי פגישה, הוא בא אליי הביתה. וג'קי וולש בא אליי הביתה, אתה לא מאמין איך התרגשתי, שזמר שראיתי בלעיתון מגיע אליי, למרות ש... בוא נגיד שלא עוצרים אותו ברחוב, כן? התקופה היא עברה. והוא גם לא נחת במסוק. כן, אני הייתי עוצר אותו ברחוב. אני עוצר אגב אנשים כאלה, לפעמים אני רואה אנשים ברחוב שאף אחד לא מזהה, וכן? שבוע שעבר אני פה בסביבות התחנה, ואיזה מישהו אומר לי, עצור, איזה מישהו שאומר, עומד בכניסה לחניון, עצור, עצור, אני בשיחה בטלפון, אני אומר לו, מה עצור, הוא מחזיק אותי ביד, השומר הזה. אני מסתכל עליו בבת שני, הוא אומר לי, אתה יודע מי אני? אני אומר לו, משה הלל בטח. משה הלל. יאללה, עכשיו, כן, תשמע, ראיתי בכל הגוף, זה זמר מהגדולים ביותר, והוא הוא השומר של החניון של הזה. כן, הוא סיפר לי, הוא עבר לשם לא מזמן, והוא רואה את כל האנשי, אתה יודע, התקשורת שעוברים אצלכם שם בזה. מפיל, רץ לה בפנים, הביא לי דיסק שלו חדש. איזה כיף. משה הלל זה לא, שמע, אני מסתובב איתו לפעמים, הוא מתלווה לה לפעמים לתחקירים ברכבת, אנחנו עושים מכל מיני מקומות. הוא מדהים. הוא מסתובב עם בדיסק, יש לו איזה הרימה של דיסקים, בן אדם מזהה אותו ברכבת, מביא לו את הדיסק, זה בן אדם מבסוט, אתה יודע, כי זה אחלה שירים ואחלה זמר. מה, הוא כוכב מטורף. נכון. ופתאום לא קלטתי בגלל, כאילו, הסיטואציה, אתה רגיל לראות אותו, אתה יודע, עם מיקרופון או על במה. ואני אגיד לך גם, אז משה הלל הוא חבר קרוב של ג'קי וולש, וג'קי וולש הלחין לו שיר בשם המבול בא בלועזית, וכל פעם שאנחנו מגיעים לארץ אנחנו עושים מפגש משולש, משה הלל, ג'קי וולש ואני, כאילו תמיד ביחד, כי הם חברים מאוד קרובים, אז ג'קי וולש הוא היה כוכב ענק בשנות ה-70, אני אגיע לעניין, והיה לו להיט ענק בשם אליונור,
שאז הוא ניסה לשווק בחול, זה לא הלך, אבל בארץ היה מצד הפזמונים הלועזי, שגם בו השרה בהתפרסם שם עם פמלה, ואליונור הגיע למקום הראשון. אז ג'קי נחשב באמת לכוכב פופ בשנים ההן, היו לו כל מיני להיטים, גם בעברית, גם באיטלקית, אליונור זה באיטלקית, מדלן, התכסיס, שהוא עשה את הצ'יפמנקס, דרך השמחה, ואני בחרתי דווקא להשמיע שיר מתקליט שהוא הוציא, שיר שהוא כתב והלחין, מתקליט שהוא הוציא ב-73. I'm gonna grab you. כן, I'm gonna grab you, זה סגנון של ג'יימס בראון, אז בתקופה היא, של ג'יימס בראון, ויסון פיקט וכל אלה, אז ג'קי ווש, ואם אתה, ברגע שהמאזינים יאזינו, הם לא יאמינו שזה זמר ישראלי, אומן ישראלי שיצר שיר כזה. תוצרת הארץ, כחול לבן. לא לשים בסל בטעות. דודי פטימר, תודה רבה, שבת שלום ומי ברכת לך. תודה, קובי, שבת שלום. תודה. ג'קי ווש, יס. I'm gonna tell that woman, she must know the way I really feel. I'm gonna tell my baby that every kiss of mine was real. All right, I'm gonna take you, 'cause I know I love you, woman. I'm gonna take you, honey, 'cause you know I love you much, baby. All right, listen what I'm gonna do. All right, I know the thing I'm gonna do is wrong, but my love for you is coming on too strong. I'm gonna wait for your day on the streets, in the place where usual we used to meet. All right! To me, honey. All right. Yeah. Everybody knows that you belong to me, and everybody knows what you really mean to me. I'm gonna take you. Yeah. 'Cause you know I love you, honey. I'm gonna bring you back. I'm gonna bring you back to my empty life. All right. I'm gonna bring you back to me, my baby. Take you, honey. I'm gonna take you, honey. Listen what I'm gonna do now. I'm gonna grab you, honey, because you belong to me. All in me. All right. Hit me now. Give it a knock. חכם.